הפרק היום הולך לדבר על הביצה והתרנגולת. אז פתיח ובואו נתחיל. שלום לכולם, מי שעדיין לא מכיר אותי, קוראים לי גיא סדר, או אני הבעלים של חברת סטוק ברודרס, ואנחנו מתמחים בייעוץ פיננסי מסחר במניות, אני באופן אישי גם מרצה במכללות וחברות הייטק על עולם שוק ההון. מי שמכיר אותנו, יודע שהקהילה שלנו מתמקדת בתוצאות, והתוצאות מדברות לפני הכל. אז אם הפרק הראשון שיוצא לכם להיחשף אליי הוא הפרק הזה, אני ממליץ לכם לחזור לפרק הראשון ולהתחיל לרוץ איתנו את המסע של הפודקאסט, כסף בגרף. תסמכו עליי, זה הולך להש ואתם יותר מוזמנים לעקוב אחרינו. אז בואו נתחיל, הביצה והתרנגולת. הביצה והתרנגולת זו שאלה שנשאלת במשך דורות. מה בה קודם? התרנגולת או דווקא הביצה? התרנגולת והביצה היא כמובן אנלוגיה קלאסית בכל הנוגע לכסף. בסוף זה פתגם ישן שאומר בשורה התחתונה שאתה צריך כסף כדי להרוויח כסף. השאלה הנשאלת, האם זה באמת נכון? בפרק של הביצה והתרנגולת, אנחנו נבין את הרעיון של כסף וכיצד לגרום לו לעבוד בשבילנו. בסופו של יום, העולם שלנו, ובייחוד שוק ההון, נע מכסף. וכדי שנוכל לגרום לו לעבוד בשבילנו, נצטרך להבין איך משקיעים באופן שהוא מדויק, ואיך הכסף זז בשווקים. ברגע שנדע את זה, נוכל להבין הרבה דברים קדימה. אולי שמעת את האנלוגיה הזאת כבר הרבה פעמים בחיים שלך. צריך כסף כדי להרוויח כסף. אבל האם זה באמת נכון? אז דילמת התרנגולת או הביצה הייתה מקור למחלוקת עוד מימי הביניים, חברים. ממש ממש מזמן, לפני שחשבו על ההורים של ההורים שלנו. אנשים תמיד טענו שאם אין לך ביצים, אז לא תוכל לקבל תרנגולת. כלומר, אתה צריך כסף כדי להרוויח יותר כסף. מצד שני, אחרים טוענים שאם אין לך תרנגולות, אז אתה לא מסוגל להטיל ביצים, ולכן צריך ביצים כדי להשיג תרנגולות. קצת אבסורד, לא? אז אם תחשבו על זה שנייה, נובעת המסקנה שתמיד היו תרנגולות, הרי כל, לכל תרנגולת קדמה ביצה שקדמה לתרנגולת. כלומר, לכל תרנגולת קדמה תרנגולת. בפרט. אם ניקח את זה להקשר שלנו, ונעזור רגע את התרנגולות בצד, לאדם קדם אדם, ולכסף קדם כסף. אבל הכסף, חברים, שימו לב, קדם... האדם. זאת אומרת שאנחנו, בני האדם, יצרנו את הכסף. אמת? אמת. אם זה אמצעי או לא אמצעי, אנחנו ניכנס לזה כבר בהמשך. במשל של הביצה והתרנגולת, אפשר להבין שלכל אדם ישנה אפשרות ליצור כסף והרבה בחיים שלו. השאלה העולה היא, איך עושים את זה? בבטם ליין, לא באמת אכפת לי מה היה קודם. ביצים, תרנגולות. אכפת לי רק מדבר אחד. איך האדם הממוצע מכפיל את עצמו. משנה לשנה, בזכות הדבר הזה, שנקרא כסף. בפודקאסט הכסף בגרף אנחנו הולכים לדבר בדיוק על הדברים הללו, בקונוטציה עמוקה וברורה. סליחה על הבוטות, בלי זיוני שכל. אז לפני שנסיים, אני רוצה להגיד עוד מילה אחת על הביצה והתרנגולת. חברים יקרים, תחשבו טוב טוב על כל שקל שהוצאתם בחיים שלכם. האם כל שקל שהוצאתם בחיים שלכם, קידם אתכם להשגת השקל הבא. אני בטוח שהתשובה אצל חלקכם, או אפילו רובכם, היא חד משמעית לא. מהיום ואילך, אני רוצה שתחשבו על כל שקל שאתם מוציאים, האם השקל הזה שאני מוציא, הולך לקדם אותי בצורה כלשהי. שוב, לא חייב להיות מבחינה כלכלית או פיננסית, יכול להיות גם רגשית ומנטלית, ומיליון דוגמאות כאלה ואחרות. העניין הוא, כל שקל שאני הולך להוציא, האם הוא הולך לקדם אותי מבחינת מה שאני מרגיש כלפי עצמי? מבחינת מה אני מרגיש כלפי מה שחושבים עליי? האם אני אכפת לי מזה בכלל? האם לא, אז לא. כל אדם הוא שונה, ותהיו אמיתיים עם עצמכם, ותחשבו טוב טוב האם אכפת לכם מזה או לא. כי הרבה אנשים נוטים להגיד שלא, אבל בפועל מסתבר שזה דווקא אכפת להם. האם השקל הזה שאתם הולכים להוציא הולך לקדם אותכם מבחינה כלכלית, מחשבתית, תיאורטית? לכל היבט יש הסתכלות אחרת. אבל האם השקל הזה שאתם הולכים להוציא, הולך לקדם אתכם? סימן שאלה נקודה. כי אם אתם הולכים לקנות עכשיו חולצה של גוצ'י, ויכלתם לקנות חולצה רגילה, באותו צבע, מאותו הבד, האם החולצה של גוצ'י קידמה אתכם, או לא? יכול להיות שכן, חבר'ה, אתם תופתעו, אבל יכול להיות שכן. כי אולי הסמל סטטוס הזה, עוזר לכם בביטחון מסוים. אולי אתם רוצים להראות משהו לסובבים סביבכם. אולי זה גם סתם בולשיט וזה רק חולצה, ולא שווה להוציא אלף דולר לחולצה שיכולה לעלות עשר דולר. אז כן, חברים, תחשבו על כל שקל שאתם מוציאים, והאם השקל הזה תורם לכם לעתיד שלכם. נתראה בפרק הבא של הכסף בגרף. מחכים לכם.